מוזיקה זה גלגלצ. גלגלגלגלצ. היא אמרה לי תראה, החיים די קלים, נזכור לנו חדר בדרום תל אביב ונחיה כמו גדולים ונחיה מדקה לדקה, נמצא עבודה זמנית לא רצינית וגם נחתום בלשכה, אולי גם תמצא איזה נושא לכתיבה, לא משהו עמוק, משהו מתוק, סיפור אהבה עם המון מטאפורות, עם המון דימויים. הגיבור יהיה שיקור כמו שאתה בחיים, שאתה בחיים, שאתה בחיים. יש כאב יפה שעובר מהר כשאני רוצה לא להיזכר איך אני עמדתי שם, איך אני אמרתי לה ככה את יפה, זה מה שאת צריכה, זה מה שאני רוצה וככה זה יהיה. זה קרה בסתיו של השנה שעברה, הוא יורד כמו מכה אפורה על העיר. אני זוכר שהיא אמרה, אני זוכר איך הכל התבורר, אולי את זוכרת. מה את אומרת? מה את אומרת עכשיו? אולי גם אמצע איזה נושא לכתיבה, לא משהו חשוב, משהו עצוב, סיפור אהבה בלי מטאפורות, בלי דימויים. הגיבור יהיה שיקור שאני בחיים, שאני בחיים, שאני בחיים. יש כאב יפה שובר מהר כשאני רוצה לא להיזכר איך אני עמדתי שם, איך אני אמרתי לה ככה את יפה, זה מה שאת צריכה, זה מה שאני רוצה וככה זה יהיה. זה מה שאת צריכה, זה מה שאני רוצה וככה זה יהיה. הדר מרקס עושה לי את הבוקר.